שלום. שמחים שהגעתם, קודם כל. אז נעים מאוד, אני יהודית, אני מנהלת פיתוח וחקר כאן בבית ספר שדה בשער הגיא. הכנס הזה, חידושים בדרך אל העיר, מבחינתנו לא סתם עוד כנס, אלא באמת משהו שבהרגשה שלנו לא היה כמותו. זה סיום של תהליך ארוך, של חקר, של לימוד וכתיבה שערכנו במסגרת הסדנה, מעצבים את עולם ההדרכה. תארו לכם חבורה של מדריכים שנפגשת לחקר וללימוד אחת לחודש, לא כרכיחו אותם, לא כי משלמים להם על זה, אלא מתוך רצון אמיתי להרחיב אופקים, להתעמק, להתחבר לרוח. הסיורים שבהם השתתפתם וההרצאות שתשמעו עכשיו זה פרי מחקר של מדריכי מחזור א' של הסדנה, שאנחנו מוכירים וגאים בהם כל כך. אז קודם כל באמת רק נגיד מחיאות כפיים לאותם מדריכים ומופלאים שעשו כאן עבודה מדהימה באמת לאורך הזמן ולא מובן מאליו. מכבדים אותנו כאן בנוכחותם גל כפרי, איפה אתה? נאבדת לי. גל כפרי, ממונה על מנהלת הטיולים, גם לפה וגם בסיור. זה כיף גדול שאתה כאן וזכות גדולה שלנו, נגיד את זה כאן. אני אגיד כאן תודה לאנשים שאולי עוד מעט יברחו ולא יהיו פה כל הזמן, אבל אנחנו לא היינו כאן בלעדיהם. בסדר? הזוג פרידמן, יואב פרידמן, על העריכה הלשונית של החוברת, עשה עבודה קשה, אנחנו יודעים כמה זה עבודה קשה, מהפער הזה בין לדבר לבין לכתוב ולהפוך את זה למשהו קרי, אז יואב המון על כך. וכנרת על העימוד והעיצוב של החוברת שיצא כל כך הרבה יותר מרשים, מה שדמיינו לכתחילה, אז תודה רבה רבה. ועוד תודה לאברהם אש שמגיע ומצלם כאן את הכנס בהתנדבות, וזה תודה רבה רבה וגדולה שלנו אליך, באמת זכות. ולעמיתים לטיולים, ועמית הררת שנמצא כאן, אתה צודק? לא הגעתי לזה עדיין, אבל הנה עכשיו, שמעתי אותך וכבר רשום. עמית הררת ועמיתים לטיולים שנמצאים כאן איתנו, אז תודה רבה לכל המשתתפים ולכם, לכל הקהל הגדול והיפה הזה שהגיע לכאן, גם לכאן וגם לסיורים, לא מובן מאליו הבעת האמון הזאת, תודה. צוחקים עלינו, על מדריכי בית ספר שדה שער הגיא, שאין סיור שאנחנו לא נשתמש בתנך שלנו. חברים מספרים על ג'ימי, אוקיי? לא משנה איפה הסיור, תמיד אנחנו נשלוף. אז אני רוצה לסמן וי. וי ראשון, אנחנו נוכל לסמן כבר עכשיו. בסדר? כתוב שם, בתנך, שם, חברים מספרים על ג'ימי. ירדנו ובאנו אל הכביש. שברי מכונות מימי מבצע נחשון היו מוטלים פה ושם בצידי הכביש. עוד ניסה פעם בכביש הזה, אמר ג'ימי, ונזרוק מספרים, הנה 6, הנה 7, 8, ואנשים השתוממו עלינו. מה המספרים האלה בפיהם? וכשאני מזדמן כיום בכביש זה, אינני זורק כל מספרים, ואיש אינו שואל ומשתומם. ולגבי הנושאים, הרי זה סתם כביש נוח לנסיעה, ואלה סתם עצים וסלעים משני צידיו, ואין הם יודעים מה מקפל בתוכו כל מספר הטמון מאחורי עצים אלו. מתוך חברים מספרים על ג'ימי כמובן. שער הגיא הוא ערוץ שר, בין כ-6 קילומטר, שמתחיל ממערב ביציאה של הערוץ לכיוון עמק איילון, ומסתיים במזרח כאן בצומת שואבה. אבל שער הגיא הוא לעולם לא רק שמו הגיאוגרפי של המקום שעוד שמו הוא נושא, הוא מהות. ועל המתח הזה שבין המקום הגיאוגרפי למהויות שאנחנו, האנשים, נותנים לו בדורות השונים, חקרנו וכתבנו בסדנה. אתם יכולים להצטרף, זה בסדר. אנחנו מרשים להיכנס. אנחנו גם שמחים שנכנסים. להצלחה אבות רבים, אומר הפתגם, ובכל זאת אציין את האנשים שבזכותם אנחנו כאן, והסדנה התקיימה. פרופסור ישראל רוזנסון, איפה? פרופסור ישראל רוזנסון, כאן, תודה. ודוקטור יוסי שפניר, שלצערנו לא יכול, נבצר ממנו להגיע ממנו הערב. האמונה הרבה שלכם, רק נגיד, הם ליוו אותנו בתוך התהליך, הכתיבה, הם כתבו, העירו שוב ושוב ושוב ושוב, וליוו אותנו בכל זה. האמונה שלכם בתהליך, נדיבות הלב, המקצועיות, תשומת הלב לפרטים, ועד להערות המקצועיות הכי קטנות בקשר למאמרים ולתוכן, מעוררים השתאות והתרגשות. וכל ששלנו כאן הערב, שלכם הוא, אין מה לעשות. תודה רבה רבה. אני מזמינה את פרופסור ישראל רוזנסון, איש חינוך וחוקר ארץ ישראל, נשיא מכללת תלפיות. ככל שיקח לך זמן לעלות, ככה אני אדבר עליך. אז אינטרס שלך. עוסק בסוגיות רבות שקשורות לזיכרון קולקטיבי, ביטויו,
היא לדבר על קריה של השראה, קריית ענבים בספרות העברית. אני אכוון לך את המצגת. כן, בוודאי. אני פשוט זה, פשוט מה שנוח לך? נוח לך? ככה? לוחץ. כן, לוחץ. זה עובר? כן, בסדר, אתה רואה? כן, זה עובר. אני רוצה לסתכל כאן. כן, מה שנוח לך. וזה כבר השקופית הבאה שאני רואה לך. נצמד. טוב, לגבי ההקדמה, אל תאמינו לאף מילה, זה מין טקס כזה שמקובל נשלים איתו. עוד בהיותם בחוות הכשרה נידחת ברוסיה, אוקראינה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, חלמו ראשוני קריית ענבים על קיבוץ סמוך לעיר רבתי. בסדר, אוקיי, סליחה. לעיר, עיר גדולה, עיר רבתי, שתעניק למקום ההתיישבות המתוכנן, הנחלם, ממד רוחני. בפועל, איך אומרים, בפוקס, דברים התגשמו. והקרבה לירושלים, שאף אחד אז לא תכנן אותה, עשתה את שלה. חיבתם של החלוצים לדבר ספרות באה לידי ביטוי באורחים שלהם. אורחיהם. היו אלה אנשי רוח, ספרות, שתרמו וקיבלו. תרמו תרבות לקהילה, לשומעים, וקיבלו, זה מעניין, השראה. מיטיב להדגיש זאת, סיפור, אפשר לקרוא לזה מכתב, אבל אצל עגנון כל דבר היה בעצם סיפור, של שי עגנון, שתיאר במכתב לאשתו את שומעיו, בשבת אחת בקריאת ענבים, 1924. אני קורא את הקטע המסומן ואני צריך ללחוץ על זה, נכון? מעולם לא היה לי קהל מקשיב כזה. קריאת ענבים. אחר כך נפתחו מעיינות לבבי, כך כותב לאשתו, וסיפרתי להם כמה סיפורים. סיפורים חדשים ויפים מאוד. ואתה... אני מצטער כי לא ציוויתי לרשום אותם למען יהי לי לחומר עבודה. אין ספק, גם אם הוא לא רשם, הוא קיבל השראה, ספג השראה. וזה בא לידי ביטוי אחר כך, ואנחנו למדנו איך מקבלים השראה מקהל השומעים, וזה בדיוק מה שקורה לי עכשיו. הסופר והמסאי הידוע יצחק פלח, נתן ביסטרצקי, שמו המקורי, זה שם עת, כתב מסה, כתב ספר, שבעצם מסה גדולה, המוקדשת כולה לקריאת ענבים, גם 1924, ובו הוא מדובב את העוסקים במלאכת הרפת בקריאת ענבים. כשהוא פוגש רפתן ענוד במשקפיים, הוא מגיע, אגב, מבט במשקפיים שלו, לתובנות עומק, על היהדות וגורלה. העיסוק ברפת מכניס אותו לערעורים כבדי משקל על ההיסטוריוסופיה היהודית. בתוך זה, כסופר מוכשר, הוא התייחס למוטיב המשקפיים, משקפיו של החלוץ, שהיו בהתחלה משקפיים של מישהו אחר. בוא נראה מי זה המישהו האחר. וזגוגית משקפיו, משקפיים של בחור ישיבה, חלוץ חלוץ, אבל מה הוא היה קודם? כבד תנועה ועדין מבט, מביקות רכות, בסדר? רכות ועצובות. המשקפיים המאפילים הללו, כמדומני ראיתי אותם באיזשהו מקום, בן אדם מסתכל במשקפיים. אם לא אצל אבי, אז אצל דודי, המטופל בוולדות ודאגות, וולדות ודאגות, ואותו ברק עיניים מיוחד שמשתקף במשקפיים, היהודי כל כך, הוא היה נמסר מסב לאב, מאב לבן, מאח לאח, והיה נדלק, רך ונוגה לצלצול למילה פרנסה. אותה מילה שהייתה חובטת על גב העם כאבן מעמסה, כבדה ואפורה בגלותו. למשקפיים הייתה סמליות,
סמליות נושנה של גורל יהודי. יהודים לא ידעו, לא ראו טוב פשוט. רוב קריאה, עם הספר. אבל אתה, עם הספר, הגיע למרחב חדש, למדיום חדש, לרפת. המשקפיים מעניקות מבט חדש, רואים בהם פרות. ועכשיו הוא נכנס לרפת, ובגלל קוצר הזמן אני אבטר. מרים זינגר ברקוביץ', הגננת והסופרת מדגניה א', פרסמה בשנת תרצ"ד 1934 את אגדת הענק דילבן, העוסק, סיפור העוסק בפלא הקמתה של קבוצה, לא של כנרת, היא הייתה מכנרת, קבוצה אחרת מאותו זרם קיבוצי, סביבה הגיאוגרפית שונה לחלוטין מכנרת, לקריית ענבים אני מתכוון. היא הוקמה על שטח שכונה דילב, דילבן מדילב, על שם הדלבים שגדלו שם. והסיפור הוא סיפור ילדים, הילדים גיבורים, בסיור שעורכים הילדים, זה סיפור המסגרת, פוגשים יד קריית ענבים, מעניין אם אתם מכירים, שולחן אבן פלאי. והסופרת נתנה לו הסבר אתיולוגי, אגדה שסיפרה מרים זינגר. סיפור שולחן האבן מובא באגדה, אני קורא. הם עברו ליד שולחן אבנים גדול שהזדקר במדרון ההר, חבר'ה זה אמיתי. ורן, אחד הילדים שם, גיבורי הסיפור, רצה לדעת מה טיבו של השולחן המשונה הזה. הערבים, אמר יצחק אחד החברים, מספרים אגדות שונות על שולחן אבן זה. אבל מי יכול לזכור את כולן? קצת נימה של זלזול. גם את אלה נשמע ונדע, לחש האב לילדיו, אבל אחרי הצהריים ארוחת ערב. כאן, אמר האב, כאלה פה החיים, רבות הסכנות, האורבות פה, לכל אחד ואחד. כך כובשים אדמה מיד השממה, תחילתה של קריאת ענבים. סיפור שולחן האבן, סיפור האגדי של שולחן האבן, מביא אותנו לאבן אמיתית, המזבח קוראים לה, מי שהיה בעלייה לקריית ענבים. והסיפור הגיע הערב, והילדים העייפים, האב נתן אות לילדים, אני קורא, אתה נשמע את פשר שולחן האבן, ומהן האגדות שעליהם דיבר יצחק, אותו חבר. פני הילדים, צפוי, אורו מרוב שמחה וסקרנות, אני מדלג, ומספרים על אותו ענק, גבול הפנטזיה, קצת אולי מיתולוגיה, שבנה לו טירה באזור ההוא של קריית ענבים, למי שלא יודע זה לא היה באמת. בטירה זו, אני קורא, סיטט לו דילבן שולחן אבן ענק, זה המזבח הזה. את לוח הסלעים הזה שאתם יכולים עוד לראותו כיום על ההר, ועל שולחן זה היה אוכל את ארוחותיו. הענק הזה לא היה כזה צדיק, הוא היה צד, היה לו צייד, היה... בקיצור, הוא נתן אווירה לא טובה לסביבה, המאבק והניסיון לגרש את דילבן הצליח. בני אדם רצו לסלק אותו משם, אבל הוא השאיר אחריו כללה נוראה, כללת הארץ. ומהי הכללה הכי גדולה בציונות? השממה. שמעו את זה האנשים, לשמוע כללה זה לא נעים. כאשר שמע רואה, אחד הרואים שהיה שם את הכללה, אני קורא מתוך האגדה הזאת, נתחמץ ליבו בקרבו, והוא הפסיק את דברי הענק. אולם אני, הרואה, ששמע את זה, אתה ענק גדול, יש לך פה גדול גם, יודע לקלל. אני אברך את המקום הזה, כי ישוב ויפרח בירק חדש ובחיים חדשים. נו, יש ברכה, אבל איך היא תתממש? נקודה זאת, האגדה מפתחת מוטיב בעל חשיבות עליונה בציונות, מוטיב הברכה. ברכה לארץ, ברכה שאנחנו מקווים, מוכרת, מודעת, גם לשוכניה הערבים. לציונות זה היה מאוד חשוב. כלילת הענק, אני חוזר לצטט, התקיימה. הרועה הזקן הפסיק את סיפורו, הניע את ידו היפה בעצב ואמר, באמת, הכל היה חשוף. דלה הארץ,
קוצים ודרדרים מכסים את הערים, ורק הקרבים שוכנים מתחת לאבנים צרה צרועה. אבל הרועה המשיך בברכה, הארץ תתחדש ותפרח שוב, ואתם ילדים יקרים עוד תראו זאת בעיניכם. אבל הרועה הזקן, חברו, הניע את ראשו באי אמון. זה היה בשנת הקמתה של קריית ענבים באגדה. סיפור המסגרת ממשיך, עברו 10 שנים, 10 שנים, והגיעו פתאום אורחים לבית המשפחה, לאותם ילדים, אבא פתח את הדלת, זה היה בירושלים, השכנה, העיר השכנה, חיוך נראה על פניו, הכיר כמה חלוצים שם מקריית ענבים, 10 שנים כבר מלאו לקריית ענבים. והוא שומע שם ידיעות מהעיתון, רגע, רק שנייה. הנה, ידיעות מהעיתון, ובידיעות הללו כתוב לא פחות, ידיעה מרתקת ומדהימה, קריאת ענבים קיבלה את הפרס הראשון בעד ענביה וגם בעד תפוחיה ושזיפיה. אז זוכרים אתם ילדים את טיולנו לפני 10 שנים, בשעה שהחלו לבנות את קריאת ענבים? אני מציע שנלך מחר שוב לקריאת ענבים, התלהבה הילדה שהפכה להיות נערה כבר גדולה, לראות את השינויים. הוא צחק, לא, כבר לא הולכים לקריאת ענבים, נוסעים לקריאת ענבים. בסדר, העולם מתפתח. והסיפור מסתיים בסיסמה ציונית נוספת, אין דבר העומד בפני הרצון. אני עובר לסיפור הבא. שנת 1930 התפרסם ספרה של נחמה פוחצ'בסקי, הייתה יחד עם בעלה מדריך חקלאי בקריית ענבים. הספר נקרא בכפר ובעבודה, והוא כלל סיפור שנקרא בצל הקבוצה. המילה קריית ענבים לא נזכרת שם, אבל כל כולו מספר על קריית ענבים בלי לקרוא לה בשמה. הגיבורה תמרה הצטרפה לקבוצה, והיה שם, ככה זה בחיים, היה שם איזשהו בחור שהם היו ידידים מצוינים, אבל היא אהבה אותו. אמנם ימי ילדותה הייתה קשורה בברכאי, זה שם הבחור, ונדמה היה לה תמיד כי בו קשורים גם חייה, ככה מתפתחת האהבה. בנוסם יחדיו לארץ ישראל, ובחורם יחד את החברים, את מקום ההתיישבות, הקבוצה, לא חדלה לרגע להאמין גם בבניין פינה חמה לה ולאהבתה, גם קיבוצניקים הכי שרופים, במיוחד אם זה ב-1920, חולמים על איזה פינה אישית שקטה. אחר כך פתאום היא שמה לב שהם רק ידידים, והיא אומרת, אני מצטט, היא אהבה אותו, אבל במה השם הוא, אם קשורה היא בו באלפי נימים, דקים מן הדקים, שאין היא יודעת בעצמה את מקורם. בנסיבות כאלה צפוי שיגיע רגע האמת. ורגע האמת היה בומבה בפנים, באספה המצומצמת נמסרה הודעה שהחברים ברקאי וברוריה, לא תמרה, מתחתנים השבוע וכדאי לערוך לכבודם נשף ביום השבת. שוד ושבר, אנחנו עוברים לסיפור של אהבה נכזבת. איך מתמודדים בסיטואציה כזאת? כשאת חברה בקבוצה דחוסה, לוחצת, לחצנית, איזה מין משפחה מורחבת כזאת שהחיים בה כל כך אינטנסיביים, אחד פוגש את השני כל היום ואחד מתווכח עם השני כל היום. איך מתמודדים עם חוויה כזאת? היא שקלה, לעזוב את הקבוצה, זה אפשרות, אבל אז זה הייתה אופציה לא טובה. בליבה יראה מאוד את העולם הגדול, והלבטים נמשכים ונמשכים, כמו בהרבה סיפורי אהבה, מה עליה לעשות? מה עליה לעשות? בסופו של דבר, החיים החדשים, החיים בקיבוץ, בחברה החדשה, בעולם החדש, ניצחו. את הקבוצה היא לא עזבה. היה לה קשה באותו יום שהם עלו להתקדש בירושלים, הזוג שניסה, איך אפשר שלא להבין זאת, נשארת אגומה ועצובה. ההסבר שמציעה נחמה פוחצ'בסקי, אולי
יאכזב כל אדם שרגיל לקרוא רומנים וסיפורים מהסוג הידוע. היא נשארה, תמרה ידעה, כי גורלה קשור בגורל האנשים הטובים והתיאורים האלה. ההולכים שכוח תחת נטל הדאגה מתחדשת אליהם בכל יום תמיד. האהבה לקיבוץ ניצחה את המשבר האישי. ואחר כך יש קטע שחבל שאני לא יכול לקרוא אותו, קטע מדהים מבחינה ספרותית, איך ששתי הנשים האלה, אחת וצרתה שכל אחד יודעת על השנייה, מקיימות יחסי ידידות, כשהגורם הסוכן המחבר הוא החיים בקיבוץ. היצירות שקראתי איכותיות לטעמי. המכנה המשותף, הגיבורים אינם רעים. האם כדי ליצור מורכבות ביצירה ספרותית צריך מישהו רע? מי שדן בסוגיה הזאת זה נתן אלתרמן. אחרי שהוא כתב מחזה ידוע כנרת כנרת, הוא נאלץ להסביר את עצמו למה הוא בחר בגיבורים טובים. אני אקרא את הקטע הזה, אני מבין שהזמן די אוזל. מה ששייך, כותב אלתרמן בלשון די אירונית, אפשר לומר, מה ששייך לגיבוריו של המחזה כנרת כנרת, שזה בעצם אמור להזכיר לכם את קריאת ענבים, קריאת ענבים, הרי הם מתוארים כאמור כאנשים של מסירות נפש, של הסתפקות במועט, ככה אלתרמן תיאר אותם, כאמור, הוא ברא אותם, של אמונה עמוקה ושל חברות נעלה. הם כולם, והגיע השעה להודות בעניין המביש הזה, בפה מלא, אני מקווה שכולם מבינים את האירוניה, כולם גיבורים חיוביים, אנשים טובים, כן, כולם. אני מודה ומתוודה, אומר אלתרמן, כי בתחילה לא הרגשתי איזה שטות עשיתי, הוא התחיל לכתוב ביקורות, איך אתה מספר על עולם טוב. איזה שטות עשיתי שלא הבנתי בעוד מועד את המשגע הממיר הזה. ברגע האחרון עוד ניסיתי לדחוף לתוך היצירה, להחדיר ביניהם איזה טיפוס מרענן מסוג אחר, אבל כבר היה מאוחר. המעגל נסגר על האנשים הללו, האנשים הטובים, וזה היה מעגל, שימו לב לביטוי, של אור שחרית, צחה ותמה. ואז הבינותי כי לשווא אשתדל להגניב אל תוך המעגל הזה, ולו לסתים אחד לרפואה. עד כאן אלתרמן. אני חושב שעולה כאן מסקנה שבלי הגזמה יכולה להשפיע על כל החיים שלנו בארץ הזאת, בלי הגזמה. בציונות היו אנשים טובים, היא בנויה על משהו טוב מהותית. מופתעים, נכון? כל כך הרבה לועגים, מקניטים, מספידים. אכן עשו הרבה שגיאות במפעל הציוני, אבל היה משהו טוב מהותי. מי שלא מאמין, יפנה לאלתרמן. ובדרך יכול לקפוץ לביקור בקריית ענבים. בול. תודה רבה לפרופסור ישראל רוזנשון.